שלום חברים, איתכם אנה מ-CPAP for you וקריסטינה מ-CPAP for you. היום אני רואה בקבוצה, יש לנו המון שאלות והמלצות על מכשיר CPAP. אני רוצה להעלות את כל שאלה ושאלה ושקריסטינה תפרט לנו. זה שאנשים חושבים, כותבים ואומרים יובש בפה, לשון, עיניים. אני קודם כל רוצה לסמן נושא מאוד חשוב, שזה מכשיר לחוט, תוספת אינטגרלית למכשיר CPAP, נכון? נכון מאוד. אז כן, יש המון שאלות לגבי הנושא, סביב הנושא הזה, ומה שאני פחות אוהבת שכל אחד ואחת מתחילים לייעץ ולהסביר האם כדאי, לא כדאי, רצוי, לא רצוי, שימוש במכשיר לחוט. מכשיר לחוט זה תוספת למכשיר CPAP, ולמכשיר הזה יש המלצות ברורות. וכמו שאנה תמיד אוהבת להגיד, אם ייתנו לך קביים, אתה תלך יותר טוב? לא, אתה תלך. השאלה היא... נזק זה לא עושה. אתה יכול לקבל את המתנה, גם מחברה שמכרה לך איזה משהו וכבונוס קיבלת... מכשיר לחוט למשל, אבל שאלה אם אתה צריך או לא צריך. משקפי ראייה, אם אתה לא צריך משקפי ראייה וקיבלת מתנה, תשים אותם? אני לא חושבת, כי בלי זה אתה גם מסתדר טוב. אותו דבר לגבי מכשיר לחוט. הוא לא מזיק. הוא לא מזיק. אבל הוא לא משפר אם אין איזשהו סימנים שבן אדם זקוק להשתמש במכשיר. נכון, הוא לא נועד לפתור כל בעיה ובעיה. כמו כן, הרבה שואלים, וואי, יש לי יובש בפה, לשון ועיניים. מכשיר לחוט? לא. מכשיר לחוט לא יעזור במקרה כזה. זה למשל סיטואציה מאוד ברורה שהמסכה לא יושבת כמו שצריך, היא דולפת, לכן הפה מתייבש, הלשון מתייבשת, הגרון יכול להתייבש, וזה יכול לפגוע בעיניים, אפילו לגרום לדלקות עיניים, אם כן יש דליפה מהמסכה לאזור עיניים. מכשיר לחוט לא הפתרון. מישהי כתבה בקבוצה, מסתמכת על מחקרים רפואיים, על כך שאי שימוש במכשיר לחוט גורם לאסתמה. לא קיים, לא נברא. כל מכשיר ומכשיר, גם מכשיר לחוט, מקבל סרטיפיקטים כאלה ואחרים כמו אישור FDA, CA, FDA זה ארצות הברית, CA זה אירופאי, ובמידה ואנחנו מכניסים מכשור חדש לארץ, זה חייב לעבור את אמר, זה האישור למשרד הבריאות ישראלי. נכון. מכשיר לחוט, במידה ומכשיר CPAP קיבל אישור כזה או אחר ומביאים אותו לארץ, ואם יש מחקר רפואי שאומר שאי שימוש במכשיר לחוט גורמת לבעיה כזו או אחרת, כל חברה שמוכרת היום מכשירי CPAP תהיה מחויבת למכור אותו יחד עם מכשיר לחוט. זו כבר לא תהיה שאלה של בחירה, רוצים, לא רוצים, כדאי, לא כדאי, אלא זה יהיה, פשוט כל חברה תהיה מחויבת. לא כזה דבר לא קיים. כמובן שאין מחקרים רפואיים שאומרים שחייבים שימוש במכשיר CPAP, ושזה פלאים משפר או מתקן את חוויה כזו או אחרת בשימוש ב-CPAP. יותר מזה, ברגע שכתבו לנו תגובה, זה שאי שימוש במכשיר לחוט גורם לאסתמה, קיבלתי משימה לבדוק האם יש מחקרים כאלו, האם זה נכון, כי בחורה כתבה לנו בפירוש שהיא מסתמכת על מחקרים, וזה לא נכון, זה תגובות של אנשים פרטיים, זה תגובות, זה הרגשות סובייקטיביות של כל אחד שיכול לרשום, אני לאחר שימוש מרגיש כך או אחרת, אבל נטו אין שום הנחיה רפואית לשימוש במכשיר לחוט. יותר מזה אני יכולה להגיד, אנחנו כסוכני מחירות, המטרה שלי למכור. אם אני מוכרת אז אני מקבלת את הרווח ממחירה. ואם אני אומרת שאתם לא צריכים, אז תסמכו על זה שיש מקצוע שלכם אומר לכם לא לקנות. נכון. אוקיי. נכון.
אני מאמינה שעל לחות דיברנו מספיק. אם יש לכם שאלות בנושא, תכתבו, נשתדל לענות לכם. אני רוצה לחדד עוד שני דברים על מעשיר לחות אמנם. אחת שאומרים שמעשיר לחות נושמים, לא צריך? כן. נושמים יותר טוב, יותר קל. לא נושמים יותר טוב, יותר קל. אז רמת אוויר היא אותה כמות אוויר שהמכשיר מזרים. המכשיר סיפאפ לא עוזר לנשום יותר קל. והמכשיר לחות מחמם את האוויר. לא. זאת אומרת כן ולא. המכשיר לחות כן יש שם גוף חימום. הגוף חימום הזה נועד בשביל זה כמה שיותר מתחמם החלק הזה, ככה יותר יש עיבוי לחות. זאת אומרת, ככה יותר אנחנו מעלים את רמת הלחות בשימוש. אבל לחמם ולקחת אותו כמחמם לצורך שלא יהיה לי קר לנשום, זה לא נכון. מכשיר סיפאפ מזרים את האוויר בטמפרטורת החדר. כלומר, אם בחדר קר, תקבלו אוויר קר. אם בחדר חם, תקבלו את האוויר חמים יותר. מעשיר לחות כאן לא יעזור. המעשיר הלחות, הדבר היחיד ולמעשה למה הוא נועד, זה להשאיר בלחות את האוויר שאתם נושמים. אם אתם משתמשים במסכת אף פה, רוב הסיכויים שאתם פותחים את הפה ונושמים דרך הפה, וזה לכן מייבש את הפה. מעשיר לחות בא לעזור להפחית את רמת היובש בפה, אבל זה לא פתרון בטוח במציאות אולטימטיבי. לפתרון ליובש בפה. לגמרי, לגמרי. לכן יובש בעיניים. יובש בעיניים חד משמעית לא, זה פשוט דליפה מהמסכה שצריך לטפל במסכה. לכן אני מקווה מאוד שחידדנו את העניין של מעשיר לחות. נתראה בסרטון הבא, ביי. ביי.